ריקוף בעצם קמה בשנת 88, בדיוק לפני 24 שנה, יוני 88. חברה הפכה לקבוצה שמכילה מספר חברות, והתפתחנו בתחומים של גנרטורים, תחנות כוח על גז ואנרגיה סולארית. הסיבה שאני רואה אותה כסיבה המרכזית, זה מה שאני קורא בציונית הפשוטה, אהבת הארץ. מאיפה בא הרעיון? בברזיל, ארץ היער, שותלים עץ לכל הכוח. תן טל לברכה וגשמי רצון אורד בעיתם, לרבות ערי ישראל ועמקיה, ולהשקות בהם כל צמח ועץ.